מכאן, לא חשוב לאן, לא נזוז מכאן, יחד נשאר ואולי מכאן בוקר יעלה, אני לא אתפלא שאני עוד כאן. כאן הכל התחיל, לא ייגמר לעולם, כאן שוב נשבעים, מתפללים עם כולם, לא נהיה לבד, אוספים את התקוות, הלילה עוד מותר לנו לבכות. תושבים יקרים, אנחנו ביום עצים של לחימה משעות הבוקר, כבר 9 אזעקות בקריית שמונה, 21 שיגורים מלבנון לקריית שמונה, 12 יירוטים ו9 רקטות שנפלו בשטחים פתוחים. מכאן יש לי אור קטן, כי אני עוד כאן, וזה תמיד סימן שיבוא רק טוב, אלוקים לקח. כן, קריית שמונה פסח. אודי, איך הרגשה להסתובב בעיר? בבית ילדותך. כאן הכל התחיל, לא ייגמר לעולם, כאן שוב נשבעים, מתפללים עם כולם, לא נהיה לבד, אוספים את התקוות, הלילה עוד מותר. בית הלל, כפר גלעדי, כפר יובל, מטולה, מנרה, מעיין ברוך, מרגליות, קריית שמונה, תל חי. צריך להביא לאלה שלא תמיד מקבלים, אבל הם אנשים טובים, והם פנים יפות של קריית שמונה. זה פנים יפות של קריית שמונה. זו אישה מקסימה ופשוטה. לא יושבת באולפנים. פה, בבניין, בבלוק, באצ"ל בקריית שמונה. האנשים הטובים. בין מה שבדרך כלל קוראים בעיתון, כמו רקפות בין הסלעים, הפנים היפים של הארץ מתחבאים, וכשהיא לפתע צריכה קו בבוץ בתוך שוק. כיף, איזה כיף. הבאתי לך את אחותי אודליה מירושלים. איך הם מופיעים כמו רקפות בין הסלעים, בין הדגלים הכתומים לחולצה הכחולה, בין שוק הפשפשים לקריית הממשלה. אין פה זמן התראה, אין פה שום דבר, אנחנו פשוט חיים בנס, כאילו אם אני אתן לך אחרי זה להסתכל על החדר של הילדה, אתה תבין שהילדה הזאת יצאה בנס משם, היא פשוט חיה בנס. כל ההרס הזה, אף אחד לא ישבור אותנו. אף אחד לא ישבור אותנו. תושבי קריית שמונה היקרים, אנחנו עדיין נמצאים כאן בשטח בסמוך לאחת מזירות הנפילה ברחבי העיר. אנחנו רואים מהבוקר, כל מספר דקות יש אזעקות ויום יחסית עצים. שמרו על עצמכם, בעזרת השם שלנו, המשך יום טוב. אנחנו נמצאים כאן בקריית שמונה, לצערנו מחזיקה בתואר המפוקפק מלכת האזעקות. אנחנו פה בעיר רפאים, לצערנו הרב, ואנחנו פה פחות מ10,000 תושבים. אנחנו מדברים על עיר ואם בישראל. ערב שבת, 2 נפילות ללא אזעקה בקריית שמונה, כמו שאתם רואים, פגיעה ישירה באחד הבתים, פגיעה נוספת בכיכר, בלב שכונת מגורים. אחת בגן משחקים, שטח פתוח ללא נפגעים, השנייה פגיעה ישירה בבית דו-קומתי, בתוך הבית היו אנשים, הוצאנו את האנשים החוצה, כרגע כב"ה מטפל בשריפה כי הקומה השנייה עולה באש. אתה רואה את המראות האלה, פשוט
להודות, באמת, ברוך עשה איתנו חסד, פשוט ניסים ניסים, להודות לו מהלב, זה פשוט לא יאומן מה שקורה. מה התותחים? צה"ל מגיב. נספור עד 10, 20 ויהיה עוד אחד. אולי. בוא נספור. 1. אופס. אולי נתחיל לספור. 1. 2. 3. מתפלל